לכולם. זה חלק 2. Vampira cappuccina. סרטון שעשיתי. וואי. יו. של הסרטון שעשיתי של האיבנט, ובזמן שעצרתי אז נהיה קופים. לא קופים. למה אמרתי קופים? וואי, נבאתי מה זה. לא, די, בא לי לעלות לשם. ניקח את זה. ואין לי מקום זה. נלך לפנות לנו מקום. אני לא יודעת מה לפנות. אני אפנה את זה. שאני מתעלמת מזה, אבל זה לא משהו עכשיו. טובה השתנה בחלשים. קיצר הבנתי. Tralalelo tralala. וואי, לא ראיתי לראות טרללה כחול, כאילו שהוא באמת כחול. אני זוכרת שפעם הייתי ממש מתלהבת מזה, והיה לי לראות טרללה ורוד. וואו, הסתכלתי לך, ראיתי זה הרבה טוב לי. בשנייה. ואני נשדרתי. ובאמת, מהגלגל ושילמתי על זה מיליון ואחת רובה. כי אני לא חיכיתי שהגלגל יעבור. שילמתי רובה לגלגל, עד שקיבלתי דמות של 200,000. כאילו, באמת, זו הדמות הכי טובה שלי, ואז גם גנבו לי אותה בממש. כן, אבל היום אני כבר לא יודעת מה טובה שלי, נראה לי עוד שעה. בואי נקנה דברים משעמם לה. תבזבז כסף על דברים. נבזבז על כסף נפרד. כזה. אני פשוט צריכה לשלם כסף על הדברים, כי אין היום באיבנט הזה דברים טובים, אני חושבת שזה איבנט מטורף, זה מה ששמעתי, וזה לא כזה איבנט מטורף, זה איבנט רגיל אפילו יותר גרוע. שיהיו כבר רק עם בלוקים, אבל שפותחים באותו הרגע. קפוץ. אוקיי. שחור. Lucky block.
לקי בלוק. Lucky Block. Los Lucky Blocks. טוב, אין. Los Lucky Blocks. Lucky Block. הגיע לקי בלוק היותר טוב. Lucky Block. אז נפתח אותו. יופי, הוא עדיין כאן. יופי, יצא כזה, יופי. Lucky Block. יופי. אני יודעת שזה לא שזה. אוקיי, איזה אני בחיים לא ראיתי את זה. Zombie tralala. אני כבר כאילו אני בחיים לא ראיתי את זה כבר לראות רעלה הזה. כבר לראות רעלה של 2 מיליון. מתי יש את זה? מה לעזאזל? כאילו וואי זה חבל. לא באמת חבל. מה הלך פה הרגע? אני כאילו פותחת לקי בלוק והוא מביא לי 45,000, זה הכל. וואי זה היה ממש השפלה. אלים, זה היה טרלה או טרלה? 5,000. כאילו לא טרלה או טרלה הזה, שבחיים לא ראיתי אותו. של השתיים. לא שמעתי מה הוא אמר, אבל שמעתי שהוא אמר משהו. מצוין. זה חדש, כי בחיים לא ראיתי את זה. Snail Enzo. חזר על הקוקרצ'ה. יופי. La cucaracha. יש, ידעתי, אני כזה ידעתי. אבל זה גם לקוקרצ'ה כזאתי. זה לא מביא מיליון, חבל, טוב. לא נורא. לא לקוקרצ'ה משהו. יש לי לקוקרצ'ה יותר טובה, בוא נגיד את זה ככה. אוקיי. יו, זה כיף שהוא עכשיו קרוב לבסיס שלי. מה? למה ככה? אני משחקת כבר בחצי שעה. ועדיין לא עכשיו איזה משהו. וואו, הכי גבוה שהיה פה עד עכשיו, אם אני לא טועה זה 2 מיליון, שזה כאילו הרבה, אבל יחסית לאיבנט זה לא מבאס, אבל כאילו לא אבל מבאס. יש לרעיון איך אני אגיע לשם. אני אומר את זה. למה זה לא קופץ לי כזה גבוה? לא. טוב.
אותך. לא, אין לי. וואי, אפילו קראתי הגיוני. Giraffa celeste. Bakramat maman. וואי, פעם לא היה לי את העיקרון הזה. ואני רוצה אותה. למרות שהוא דווקא. זה גרוע, אבל פעם לא היה לי את זה. פעם לא היה לי את זה. לא. Lucky מה? block. שינקס. Lucky block. לא, לא, אני לא מאמינה. די. טוב, עוד עכשיו. יש לי מקום בבסיס. אנחנו יכולים לקחת רק קיבלון. Zombie tralala. מה, למה זה לא נותן לי? זה לא נותן לי. טוב. לא סוף משהו שנצא לך. אבל למה? Zombie tralala. יופי. Turbo 3000. אני לא אקח את זה. עכשיו אני לפחות יודעת איך קוראים לו. זומבי טרללה. לא ידעתי. מה? 4,000,000. בחיים לא היה לי כזה נראה לי. לא יודע. מהגלגל הוצאתי פעם אחת את 1%. והוא מביא 2 מיליון. אז כן, זה הכי גבוה שהיה לי עד היום. יש כאלה שיגידו שזה המון, יש כאלה שיגידו שזה ממש קצת. יש כאלה שיגידו שזה סביר. נגמר האיבנט? לא. סורי, אף פעם לא סיימתי איבנט. כאילו תמיד הייתי משחקת 10 דקות, לוקחת את כל הדברים הטובים ויוצאת. ואז כאילו לא הייתי צריכה להסתבך בקטע הזה של אם אין לי מקום, או יש לי מקום בבסיס. מבינים? האמת שמבחינת Vampira cappuccina. נראות, כאילו מבחינת נראות, האיבנט הזה אחלה, כאילו סגול, יפה כזה. אבל לא יודעת, היה משהו של 4 מיליון, כן, אני מבינה. הבנתם, כאילו אני חברתי על הקטע הזה שהוא מרגיש פשוט הרבה יותר גרוע מהאיבנטים הקודמים. מה? אין לי כזה. טוב, זה ברור, תכף. Tractoro dinosauro. Tractoro dinosauro. טוב, אני אגיד האמת, אני אצא מפה. מסודרת.
אבל בדברים טובים. ויום יבוא מפה גם דברים שמביאים אין סוף בשנייה. אני חושבת. וואלה איבנט ארוך. כאילו, לא באמת איבנט ארוך, כן, פשוט פעם סיימתי איבנט. אני לא יודעת למה אני חוזרת על דברים עוד פעם ועוד פעם. אולי כדי שאני אפסיק את הפלוג הזה וזהו. בסוף פשוט באמת להרביץ, כאילו בסרטן. וואו, אני כל פעם משנה פעם אחת אחרה, פעם אחת אחרה. אני לא יודעת להבדיל. אני מתחילה שהאיבנט הזה, אני לא מתחילה. אני חושבת שהאיבנט הזה מתחיל להיות חוזרת לעצמו יותר מדי, אבל כאילו בפעם המיליון שאני אומרת את זה באמת, אין לך הרבה דברים כאילו של מיליון עכשיו. אני הייתי כאלה עם הרבה יותר טובים. ולא כאלה באיבנטים, כאילו הבנתי. אפשר לספר שמישהו יגיד לי כמה זמן נמשך איבנט. אני פשוט עומדת ולא יוצאים דברים טובים, ואני סתם מתאמת בלוג, כאילו, Crabbo limonetta. כמה זה מביא בשנייה? לא, אני לא אקח. טוב, אני אקח, אני בחיים לא עלי. אבל אם אין לי מקום בזה, אז אני לא אקח. טוב, אני חושבת שסיימתי להיום, ונתראה בבלוג רגע. טוב, ביי יוש.